אנחנו תמיד רצים לחפש את הפריחה באביב, אבל הטבע לא נתן לאביב את הכל, הוא נתן גם לעונות אחרות של השנה. והנה יש לנו כאן פריחות סתיו. פריחות סתיו מותאמות לחרקי הסתיו, מותאמות לתקופה שבה הצמח יצטרך להתאושש אחרי גידול הזרעים כשיהיה גשם, אחרי הגשם כשכאן זה שיטפונות. אנחנו נמצאים ליד צמח מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד נחמד, ובאמת הוא גם יפה, יש לו פריחה צהובה. למשוך את החרקים, לעשות האבקה, החרקים עשו את מלאכתם, האבקה התקיימה, והרי לנו תרמיל בצורת סירה קטנה, הסירה הזו מלאה זרעים. הצמח לא רוצה שכל הזרעים יפלו על ידו, כי אם כל הזרעים יפלו לידו תהיה תחרות גדולה מאוד על מעט המים שיש כאן, הוא רוצה שהם יתרחקו ממנו. מה הוא עושה? הוא שם את הזרעים בתוך סירה קטנה, אבל מאחר והוא גמר להבשיל אותם, בסוף הקיץ הם צריכים להמתין עד החורף הבא. בחורף הבא, ברגע שמגיע הגשם הראשון, הפטוטרת הקטנה הזאת ניתקת, הסירה נופלת לתוך זרם המים, שטה לה עם הזרם, מתפרקת, הזרעים שבפנים נושרים החוצה, נובטים באדמה, והנה הצמח האם פיזר את ילדיו בקרבת מקום שאפשר יהיה לבקר אותם בשבת, לבוא לאכול את הצ'ולנט, אבל לא ממש על ידו, כדי שלא תהיה תחרות על המים. עכשיו יש לו בעיה להחזיק קיץ שלם, חבורה כזאת של זרעים, גם הצבעים וגם היעלים וגם הציפורים למיניהם, כולם רוצים לאכול את הזרעים האלה, כי זרעים זה הרבה, זה מזון מרוכז. הצמח הזה ששמו ריכפטן. אנחנו מכירים את המושג בטבע מימיקרי, התחפשות לאחר, זה נקרא מימיקרי, הוא מתחפש לנחש. כשבא מישהו לאכול אותו, הוא מקרקש. שומעים את הרעש? זה בדיוק זהה לרעש שעושה השפיפון והאפאה, כשמתקרב אליהם מישהו שהם לא רוצים להקיש אותו, אדם, גמל, חמור, אין להם עניין להקיש אותו. הם אומרים לו, תתרחק מכאן. יאללה, יאללה, לך מכאן, עוף מכאן. אני מסוכן, אני נוראי, אני יכול עם הרעל שלי להרוג אותך, לא כדאי לך להתקרב. וזה בדיוק הרעש הזה. מי שניגש אליו ורוצה לאכול אותו, הוא עושה קול של נחש, הוא נגע, אומר, אופה, יש כאן איפשהו נחש מתחבא, אני מתרחק. ותראו, הזרעים האלה נשארו מהאביב שעבר, מחכים לגשם הראשון, גשם הראשון, הסירה טיפול למים, פשוט לה במים, תיפתח, כבר היה כאן איזשהו גשם כנראה, זה כבר נפתח, תיפתח, הזרעים התפזרו, והרי לנו ממקרי התחפשות לאחר, הצמח מתחפש לנחש, ונחש לא יודע על כך, הוא לא יכול לרוב טענות. אנחנו בתוך גוש גדול מאוד של חולות, שאולי פעם אנחנו נטייל בו בצורה קצת יותר מרחיבה, כי החולות האלה יש להן כתמים או גושים שיש להן שמות שונים ומשונים אחד מהשני, אבל במהות זהו חול שהגיע באמצעות הנילוס לים התיכון, התרבד על חופיו, והרוח הרים אותו, הגלים בתחילה, ואחר כך הרוח הביאה, והסיע אותו לחלקים גדולים מאוד של סיני, חלקים גדולים כאן של ארץ ישראל, וקצת על רצועת החוף, פחות או יותר עד תל אביב, אולי קצת צפונה. החול, אנחנו רואים שהצבע שלו הוא כתום, הוא כמעט אחיד, יפהפה, באמת יפה להפליא, והרוח משחקת בו. כשאנחנו עומדים ליד הדיונה הענקית הזאת, שהיא הכי גבוהה בארץ, 90 מטר גובה, 90 מטר גובה של הדיונה. כשאנחנו מביטים עליה למעלה, אז תמיד בראש שלה למעלה, הרוח פורעת את שערה, ואנחנו רואים מין פיתול כזה של חול מתעופף, יפה להפליא. כשבאים עם ילדים, תענוג לטפס למעלה, כשבאים בגילי, לא, הייתי אומר, התענוג קצת פחות, אבל זה אפשרי, עדיין אפשר. מי שעולה למעלה, מתגלגל למטה על הצד את כל האורך, וזאת היא חוויה בלתי רגילה. היתרון הגדול של החול, שהוא לא מלכלך. הדיונה יושבת מעל נחל לבן. נחל לבן, ראשו באזור מצפה רמון, הוא יורד, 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 ובקטע האחרון שלו הוא לבן מאוד, כי הוא חשף את הסלעים, סלי הקרטון הלבנים, ועל שם הסלעים האלה הוא נקרא נחל לבן. אפשר לטייל, אפשר לענות, לשמור על הטבע, לא לרדת מדרכים, לא להזיק, לא להשתולל עם הרכב, לא לטפס. החול קצת מושך להשתעשע בו, לשחק בו, אנא, שמרו לנו על הטבע.